ברוכות הבאות לפרק הראשון של אחוות החיות. אני סופי, וזאת ליאור, פה איתי. כן, ובאמת הפרק הראשון נועד בשביל לספר לכם קצת על מי אנחנו, מה אנחנו עושות, באמת איך הכרנו, זה סיפור ממש מעניין. ופשוט בעצם מה המטרה של הפודקאסט הזה. אז בואו נתחיל. אני לא מאמינה שהיום הזה הגיע קצת. כאילו זה מטורף. אני עובדת על אחוות החיות, הרעיון הזה נולד עוד אז אי שם. אני לא יודעת מתישהו בקיץ האחרון, ואני עובדת כבר על כתיבה ועל רעיונות אחרים מאז אוגוסט, ואנחנו כבר בינואר, סוף ינואר, תכף תחילת פברואר, ואני בהלם. כאילו, כמות הפעמים שהתחלתי להקליט את אחוות החיות, האמת שהתחלתי לבד, בלי ליאור בהתחלה. כן. זה היה מאוד מעניין. אני חדשה פה. זה היה פשוט הרעיון שלי, ומשהו שהאדון ממש שם לי על הלב, וממש בהתחלה, אחוות החיות נראתה קצת אחרת. זה היה יותר שיחות של אני למצלמה, או אני למיקרופון, באותה תקופה גם לא הייתה אפילו מחשבה לעשות וידאו בכלל, ואני זוכרת שליאור תמיד הייתה שם, יש לנו קבוצה ממש מצחיקה בוואטסאפ, שאנחנו לא נספר לכם איך קוראים לה, כי בוא נגיד שחיפשתי שמות לפודקאסט הזה, לפני שהגענו לאחוות החיות, וליאור שאלה את ChatGPT, את זוכרת? כן, כתבתי כזה, תן לי שם ככה מעניין וטוב לבנות. וכזה על פודקאסט כנה. לבנות, ממש על רגשות והעצמה נשית. ועל כנות, לא העצמה נשית, אבל על כנות, וכזה אחווה וזה, ובאמת הוא התחיל לתת לי קציצות ודברים מוזרים, כאילו שמות כזה, הקציצות הטובות, וכאילו, אחי מה. כן, אז אחד השמות האלה שאולי נגלה בהמשך בפרקים הבאים, אנחנו נשאיר אתכם תנסו לנחש, חברים. תוהות בערפל, אבל זה השם של הקבוצת וואטסאפ שלנו, והייתי ממש שופכת על ליאור רעיונות על גבי רעיונות של דברים שהיו שם, והיא ממש הייתה שם לאורך כל הדרך, והיא ממש תמכה בזה, וממש האמת שהיה גם פרק שהקלטתי פרק שלם, הקלטתי אותו 3 פעמים. בפעם הראשונה, כן, אני לא ידעתי שזה היה 3 פעמים. זה היה 3 פעמים. בפעם הראשונה הקלטתי אותו, ואז גיליתי שהמיקרופון שלי היה ממש שקט. כאילו בקושי שמעו משהו. ובפעם השנייה שהקלטתי אותו, אני בעיניי קצת פרפקציוניסטי, והיה לי ממש קשה, אז בפעם השנייה שהקלטתי אותו, ממש לא אהבתי אותו. כאילו לגמרי, הפרק היה ערוך, הוא היה גמור, הכל היה מוכן. ופשוט מחקתי אותו מהמחשב שלי, ואז הקלטתי אותו בפעם השלישית, ואני חושבת ממש הרגשתי שאולי לא ככה זה צריך להיראות, זאת אומרת, זה היה, הצורה שבה זה היה ממש כאילו איך שתמיד רציתי שזה ייראה, ואז הבנתי שחסר לי לנהל שיחה עם מישהו, חסר לי שישב בן אדם מולי, כמו שממש ליאור יושבת פה, וינהל איתי שיחה, זאת אומרת שזה יהיה איזשהו דו שיח כזה, שיהיו פה דעות ומחשבות של בן אדם שהוא לא רק אני, מישהו שהוא מחוץ לראש שלי. כן. וזה ממש, זה הרגיש קצת מועצת נישואים. הייתי אומרת כמו מפתח לדירה. לא, זה הרגיש כמו מועצת נישואים. זה היה ממש מלחיץ, כי אמרתי, רגע, כאילו ליאור כבר חודשים יושבת פה ומקשיבה לרעיונות שלי, באמת, כאילו כל שיחת טלפון, כל דבר, זה תמיד נגמר את לא מבינה, זה רעיון שלי לפודקאסט. וממש באיזשהו רגע פשוט, אני זוכרת ממש את היום הזה, זה היה לפני פחות מחודש. כן, זה היה לפני 3 שבועות. זה היה בכנס בנות, ישבנו ואכלנו כאילו נקניקיות. על ספסל, והייתי גם צריכה ללכת בדיוק באותו רגע, ואמרתי לי, ליאור, תקשיבי, כאילו, אל תרגישי בלחץ להגיד כן, את לא צריכה להסכים לזה, אבל הייתי רוצה שתהי חלק מהמסע הזה. וואי, אולי ככה גברים מרגישים שהם מציעים נישואים. כזה, מה אם היא תגיד לא, מה אם היא לא תסכים וזה. אז ההשוואה הזאת פשוט מאוד ספציפית. לא יודעת ככה זה הרגיש, זה היה מעניין. כי חשבתי על זה המון זמן לפני זה, והייתי כזה כן, לא, כן, לא, כן, לא. וואי, אני מופתעת, חשבתי זה היה כזה... ברגע, בכמה ימים לפני כזה. לא, חשבתי על זה הרבה, הייתי כזה אולי... אני לא יודעת, כי זה כל כך התשוקה שלי, ואני כל כך אוהבת לעשות את זה, וזה מרגיש לי שלפעמים יש לנו כל כך הרבה, אני לא יודעת אם את מכירה את זה, שיש לך תשוקה לאיזה משהו, שאת ממש אוהבת איזה מאכל, או איזה סדרה, או איזה משהו, ואת כאילו יושבת עם חברה שלך, ואת כזה, ממש אוכלת לה את הראש, והיא כזה מגניב. אז היה לי ממש,
הייתי צריכה לחשוב על זה לפני זה, כן? כי אם כבר היית כל כך מעורבת בזה, אז הגיוני שזה מעניין אותך? כן. או שאת חברה ממש רעה ולא נעים לך להגיד לי את זה. נשאר על האופציה הראשונה. סבבה. אז ממש מעניין אותך. אבל בראש שלי הייתי כזה, יואו, עכשיו אם זה כאילו יהפוך להיות רשמי, אז אולי לא תרצה לעשות את זה יותר. איזה אנלוגיה לכאילו מערכת יחסים זה. כן, זה מאוד... זה ממש מצחיק. תשמעי, לומדים מכל סוג של מערכת יחסים, כן? לגמרי, אז יש לנו עכשיו, אנחנו פרטנריות בביזנס. כן. זה ממש מגניב. אני וליאור הכרנו בגיל 12, וכאילו חשבתי שהיא הכי מגניבה בעולם, באמת. באמת, באמת, באמת. אני לא... איזה כיף. ממש חשבתי שאת כאילו מגניבה, ואמרתי, וואו, איזה... ממש כאילו רציתי להיות חברה שלה, אני זוכרת את זה. וליאור, כהרגלה של ליאור, היא פשוט נעלמה. אחרי הקייטנה. היא פשוט נעלמה. ואני זוכרת שכזה פגשתי אותך בכנסים כבר שהיית בצבא. נכון. אבל היינו ממש בכאילו צדדים שונים של גוף המשיח. חברות חברים, כאילו, את פה, אני פה. הכי לא קשורות. ואני הייתי תמיד רואה אותך, וזה היה כזה אולי שלום שלום, או כזה, אני מכירה אותה, אבל בואו, אנחנו מכירים את כולם בגוף המשיח. כן, זהו. אם אתם הולכים לכנסים של הנתיבה, אתם פגשתם את כולם, אתם מכירים את כולם, בין אם זה בשם, בפנים, או בצורה קצת יותר אישית, אבל ממש כאילו קל לפגוש אנשים. ואז אני זוכרת שזאת הייתה תקופה שאחרי שאני השתחררתי מהצבא. נכון. זה מצחיק, כי השתחררתי מהצבא לפנייך, למרות שאת יותר גדולה ממני, אבל זה סיפור לפעם אחרת. ובעצם תכננתי ללכת לך, למחזור סתיו, ואיכשהו הייתי כזה, יואו, לא יודעת, הייתה לי ממש הרגשה שגם ליאור הולכת לך. עכשיו, פשוט שתבינו, רנדומלי. באמת, זה היה כל כך רנדומלי, זה היה לא פשוט דיברנו בכלל, ממש כאילו תחושת מגיל בטן 12, כזאת. אוקיי. כן, ובאותו שלב הייתי בת 19, אז כאילו, 7 שנים לא דיברנו, שזה מטורף, והייתה לי פשוט תחושת בטן של ליאור תבוא לך. ומאז אנחנו חברות, לך הייתה תקופה מטורפת. כן. עליות, מורדות, אבל אני מרגישה שזה ממש ייצב את שתינו, כן. המון לילות לבנים. וואו, המון לילות לבנים. כן, כן. לא ישנו רוב הלילות, כי פשוט לא טוב, אל תלמדו מאיתנו. ודיברנו. מה שמביא אותנו לפה בעצם. כי אנחנו נורא אוהבות לדבר, אם לא הבנתם. זה לא ברור, למה פודקאסט. זה לא ברור. אבל כן, אבל וואו, אלוהים ממש באמת בירך את התקופה הזאת, וזה היה מאוד מיוחד. זה היה ממש מיוחד. כן. ואני יכולה להגיד שהקשר עם סופי מאוד עזר לי לראות דברים אחרת, כי אני חושבת ששנינו מאוד השפענו אחת על השנייה. בקטע טוב. כן, בקטע בונה. בקטע בונה. אבל לא, באמת, היו לי כל מיני כזה סטריאוטיפים ודברים כאלה, בין אם זה... כי אני באה כאילו מבועה נורא שונה, ולא כל כך הבנתי איך הדברים הולכים בגוף המשיח, אז היו לי הרבה שאלות, ובסבלנות היא הקשיבה, ובאמת כאילו ענתה לי על הרבה שאלות, וכזה... זה החוויה, כאילו החברות הזאת באמת, היא לא הייתה בהכרח הכי נוחה, אבל זה אחד הקשרים היותר בונים, והיותר כזה, אין לי את המילה המדויקת. אבל זה כאילו... כמו שרשום במשלי, ברזל וברזל. התוצאה היא טובה, והיא חשובה, והיא משמעותית, ואני חושבת שזה באמת מה שזה היה. כאילו אני יודעת איך זה השפיע עליי בחיים שלי. אני חושבת שזאת הייתה הפעם הראשונה אולי בחיים שלי, שישבה מולי מישהי שסיפרה לי דברים, שהייתי כזה, יואו, היא באמת מסוגלת להבין את מה שאני חוויתי, כן? אם לא יותר גרוע ברגעים מסוימים, שהייתי כזה, אין לי מושג על מה היא מדברת, אבל כאילו, וואו. אבל כן, אני חושבת ששם נולדה אחוות החיות. מרגיש לי ממש סגירת מעגל שאנחנו יושבות פה על הספה ומדברות על זה, כי אני מרגישה שהאדון עשה המון מאז, והמון מהדברים האלה הם גם זולגים לתוך היצירה שלנו עכשיו. זהו, אני חושבת שהרעיון הזה הוא מאוד חשוב, כאילו מעבר לכזה, כן, החלום של סופי, כזה. אני חושבת שבסוף אני יודעת מה השיח בינינו, וכמה זה בונה אותי, ואני מאמינה שגם אותך, וכזה כמה עברנו בזמן הזה, וכאילו איזה דברים גם אלוהים באמת לימד אותנו בשלוש שנים שאנחנו חברות. וזה ממש מיוחד, ואני יודעת שיש הרבה אנשים שזה חסר להם.
את החברות הקרובה הזאת, החברות או את השיח עצמו? השיח והחברות, וכן, אני חושבת שזה יכול להיות מאוד, לא יודעת, אני מקווה שזה יכול לבנות אתכם, ושזה ייגע בכם, כמו שזה נגע בנו, ונוגע בנו, כן. אני חושבת וגם עוד שנייה נספר איך נפגשנו, שזה גם מרתק בפני עצמו, ממש. אבל כן, אני ממש חושבת שהמון מהשיחות שלנו התנגזו ליו, כאילו, למה לא מדברים על זה יותר? או למה אף אחד אף פעם לא אמר לי? היו המון רגעים שיכול להיות שאולי גם את הרגשת ככה, אני משוכנעת, כן, על סמך שיחות שניהלנו, שאולי באיזשהו מקום היית גם צריכה קצת כזה לגדל את עצמך, בהמון דברים, גם באמונה וגם בחיים בכללי, ואני לא מדברת על כזה לגדל את עצמי, כי ההורים שלי לא היו בתמונה, לא, ממש לא, אבל זה פשוט עניין של, יש רגעים בחיים שלפחות אני הרגשתי שזה היה כזה רק אני ואלוהים, וממש הייתי רוצה שיש שם אולי כזה עוד מישהו, מישהו שילך איתי, בין אם זה מנטורית, או אישה שמתלמדת אותי, שזה בעצם די אותו דבר נראה לי, או חברה קרובה, כי אני מרגישה שלכולם יש הרבה מאוד חברים, אבל אולי לא כולנו משתפים את כל החלקים האלה בחיים שלנו עם החברים שלנו. כן. זה המון דברים שאולי לא קל לדבר עליהם, או שאלות שמביך לשאול. כן. ואני חושבת שפה נכנסת אחוות החיות לתמונה. כי כמו שמה, כן, זאת אחווה. זה כן. השלב הזה שכאילו כולנו נותנות ידיים והולכות ביחד, ויש פה איזושהי שותפות ואחווה. כן. אבל כן, זה באמת הרעיון מאחורי זה, אז אני ממש שמחה שכל השיחות האלה והבלבולי שכל שלנו ממש התנגזו לרגע אחד, וזה מאוד מרגש, ממש מרגש להיות פה סוף סוף. כן, חשוב לי להגיד, למי שלא מכיר אותנו בכלל, אנחנו משיחיות, אנחנו מאמינות נכון, בישוע. נכון, חשוב ממש. אז אחוות החיות זה, אנחנו מאמינות שאנחנו בגוף המשיח, ישוע, ושדרך אדם של ישוע אנחנו בעצם הופכות להיות אחיות, אחיות באמונה, והמטרה שלנו זה באמת לבנות אחת את השנייה באמונה שלנו, בהליכה שלנו עם האדון, ובאמת לרוץ אליו, כאילו, ולהחזיק לאחת לשנייה את הידיים, ולרוץ אליו, עם הרבה אהבה והרבה כבוד. אז זה המטרה של אחוות החיות, זה למה גם השם, ממש אחווה שלנו במשיח כאחיות, וזהו, זה כן, פחות או יותר החזון. וואו, הסיבה כן. איזה מילים גדולות זה להגיד החזון. זה מרגיש כל כך רציני. זה לא שעכשיו אנחנו לא מתיימרות להיות כלום. בדיוק. אין פה איזושהי שאיפה לבוא וללמד אף אחד ולהגיד לאנשים. תראו אותי תעשו כמוני, ממש. זה לא הכיוון. המטרה היא באמת לשתף גם איפה אנחנו פחות חזקות, איפה יותר קשה לנו, יותר היה קשה לנו, ואיך אלוהים פעל במקום הזה, וסוג של להגיד את מה שקיווינו מישהו יגיד לנו לפני זה. כן, כמו שסופי אמרה. ואני חושבת גם שמשהו שמאוד חשוב לי ולליאור, זה שהכל בסופו של דבר מפוקס בדבר אלוהים. כן. אני מרגישה שזה נתן לי הכי הרבה סנטר בהמון דברים בחיים שלי, שבסופו של דבר הכל חוזר לדבר אלוהים. כן. שזה לא, אני חושבת ככה, תלכי אחרי הלב שלך. אני מרגישה. ברור, כאילו, ברור שיש לרגשות שלנו מקום. ברור שיש לתחושות שלנו מקום, אבל בסופו של דבר הכל צריך להתנקז למה הדבר אלוהים אומר על זה. ואני חושבת שפה גם, זה חלק מהחלל שאנחנו מנסים למלא. ששנות הנעורים שלנו, שהגדילה שלנו, שגם שנות הנעורים, בסדר, לא... שנות ה-20 זה הנעורים החדש. שנות ה-20 זה הנעורים החדש. אהבתי, יפה, אני מאמצת. ששנות הגדילה והצמיחה שלנו, כי גם בשנות ה-20 אנחנו עדיין גדלות וככה מתפתחות, והאופי שלנו כזה נסגר על עצמו, ואני חושבת שאנחנו תכלס גדלים כל החיים שלנו. אז זה ממש לא משנה בנות כמה אתן, או מה מעניין אתכן, אני חושבת בסופו של דבר שכולנו יכולים במשיח, אבל המטרה היא שזה לא... שהמון דברים
ברור שאנחנו לומדים מחוויות, מאנשים אחרים סביבנו, מדעות, אנחנו לומדים כאילו מהמדיה החברתית, מהעולם סביבנו, ממה שלמדנו בתיכון או בצבא או במקום העבודה שלנו. זאת אומרת, זה מסרים שהם כל הזמן חודרים לתוך התודעה שלנו, כן. אבל במקום ללמוד מניסוי וטעייה, במקום ללמוד זאתי אמרה לי ואני חושבת שאולי ככה וזה מרגיש לי נכון, אני חושבת שדבר אלוהים הוא בסיס כל כך כל כך טוב לאיך אנחנו צריכים לחיות את החיים שלנו, וזאת גם המטרה של למה יש לנו את דבר אלוהים. זו דרך מעולה לא רק להכיר את דבר אלוהים, את מה שאלוהים אמר, אלא זה גם להכיר את אלוהים באופי שלו, ומי הוא, ולהבין את הקריאה שלנו, ובכללי עוד המון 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 דברים. אז כן, אנחנו לא באנו ללמד אף אחד, אנחנו לא איזה מורות, אני חושבת שאת ואני עדיין לומדות המון בעצמנו. כן. וזה גם נקודה שממש חשוב לי להבהיר, שכל דבר שאתם שמעות פה, כל דבר שאנחנו אומרות שיצא לנו מהפה, א', גם אנחנו בודקות אותו. כן. זאת אומרת, אחרי שזה נאמר, אנחנו גם מקשיבות לדברים האלה, וואו, אני חושבת שיהיו פה כן הרבה שטויות שירדו בעריכה בסופו של דבר. כן, אבל תמיד לבחון, חברים, לא משנה מי אומר לכם מה, תבחנו. ממש לאמת הכל מול דבר אלוהים בעצמכם. זאת לא רק הדרך הכי טובה להבין מה נכון ומה לא נכון, זאת גם הדרך הכי טובה להכיר את אלוהים בצורה אישית. כן. כי זה לא שאמרו לי, זה אני יודעת, כי קראתי, כי אני מכירה, כי ככה זה. כן. אני גם רוצה לעודד שאם באמת יש שאלות, בין אם זה לגבי דברים שאמרנו או דברים, כן תשאלו את המנהיגים שלכם תמיד, כאילו תפנו לאנשים שאתם סומכים עליהם ותשאלו אותם, בעיקר אנשים שהם מבוגרים, זה התפקיד שלהם. בין אם זאת אימא או מדריכת נוער או אחות גדולה באמונה או רואה קהילה או באמת כל בן אדם. ואם יש לכם גם שאלות אלינו, אם אמרנו משהו שלא הבנתן, נכון. או שאתן לא מסכימות איתו כל כך, או שהייתן רוצות שנבהיר, אז באמת כאילו אתם מוזמנות ליצור אותנו קשר באינסטגרם שלנו, וכאילו לשלוח לנו שם הודעה. כן. ואנחנו נשמח לנהל אתכם שיחה, אבל שוב, ממש ממש חשוב לי להבהיר, בסופו של דבר, אנחנו לא... אנחנו רק החיות שלכם. כן, בדיוק. אנחנו בני אדם, אין פה איזשהו רצון להגיד זאת אומרת, אני וליאור, אני לא יודעת, אולי את כן, אבל אני לא יותר צדיקה מאף אחד אחר. אולי את כן, וואו. אני לא יודעת מה את עושה בזמנך הפנוי שם בצפון, אולי אתם קורצתם מחומר אחר. אני בוכה. אבל לא, ממש לא. אנחנו ממש לא צדיקות יותר מאף אחת אחרת, אנחנו לא טובות יותר, וואו. אנחנו עוד בן אדם חוטא שישוע מת עבורו, אוקיי? כאילו בוא נשים את זה על השולחן. בואו, תודה לאל, קיבלנו אותו לחיים שלנו, אבל שוב. כן, ואולי יש לנו ניסיון גם בכל מיני דברים, אבל לא חווינו את כל החוויות, ואנחנו לא יודעות את כל התשובות, ויש לנו עוד כל כך הרבה מה ללמוד ולגדול. כן. אז המקום הזה, הפינה הזאת של אחוות החיות, היא באמת נועדה בשביל לבנות איזושהי קהילונת קטנה כזאת של בנות, שממש אוהבות את אלוהים, וממש אוהבות אחת את השנייה. כן. ורוצות, וגם זה מקום עבורן להזדהות, או לשתף, או לדבר. ואני חושבת גם שחוץ משיחות ביני לבינך, אנחנו נביא לפה גם עוד אנשים שאנחנו נארח ונדבר איתם, ובאמת נביא ככה עוד כל מיני נושאים שהם חלקם מאתגרים יותר וחלקם מאתגרים פחות. כן. אבל יש המון דברים טובים שצופן לנו עתיד, ואני ממש מתרגשת.